ויקרא מוישה להושע, ויאמר אלוהיו לעיני כל ישראל, חזק באמוץ, כי אתו תבואי אסהום הזה אל הארץ, אשר נשבע אדוני לאבויסום לא שש להם, ואתו תנחילנו אויסום. ואדוני הוא ההולך לפונךו, הוא יהיה עמוך, לא ירפכו ולא יעזבכו, לא יסירו ולא יסייחוס. ויכתוב מוישה את התורה הזויס, ויתנו אל הכהנים בני לוי הנושאים את ארון בריס אדוני, ואל כל זקני ישראל.